עכשיו. יאללה, נועם, מוכן? אחד, שתיים. אחד, שתיים. נועם. שלום. לא? לא זורקים כיפה. סוף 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 חנוכה, הוא חג טוב, חנוכה, הוא חג טוב, סביבון, סוף סוף. Qu'est-ce qu'il a? Qu'est-ce qu'il a? Oh là! Bravo! חם. נועם, מה אומרים? טוב? נועם? הפה! יפה מאוד, כל הכבוד. תודה, תודה. מה אומרים נועם? טוב? תודה. תודה. דודו. תן לו את זה קודם. לא, הוא יודע לעשות לבד. הנה, תסתכל. תן לו ללחוץ, תן לו. לחץ פה, תביא את יד. ברavo! Yeah!